בורחים. יש פה איזה פיגוע בצומת רמות, יש פה פקק מטורף. עכשיו. לאחד מגיעים שני המפגעים, מתחילים את המסע הירי והרצח הזה, והאנשים פשוט נמלטים לכל עבר, חלקם אל תוך הכביש המלא ברכבים, חלקם לאתר הבנייה הסמוך. אנחנו עכשיו במרדף, בכיתור של הכפרים שמהם באו המרצחים, ואנחנו נשיג את כל מי שסייע בעדם, כל מי ששילח אותם, ואנחנו ננקוט בצעדים קשים עוד יותר. אנחנו נלחמים בטרור, במשטר הטרור של החות'ים, באיראן שמגבה את כולם, בעזה, בלבנון, בחיזבאללה, בכל הגזרות. אנחנו לא מרפים וגם לא נרפה. אנחנו נעצים את הפעולות שלנו, ואנחנו נשיג את כל המטרות שלנו. Subscribe to One India and never miss an update. Download the One India app now.